טוב, שלום חברים, בסרטון זה אני אסביר לכם איך אנחנו מתקינים את R ו-R Studio. אז קודם כל נכנסים לדפדפן, רושמים בחלון חיפוש גוגל R Studio Download, נכנסים ללינק הראשון, ופה יש לנו אפשרות אופציה אחת להוריד R, והשני להוריד R Studio. לוחצים על הורדה, אנחנו Windows, Base, ולוחצים על הורדה. וזה יורד. דבר שני, Download, וזה יורד. אחרי שזה ירד, אנחנו נכנסים ל-Download, ויש לנו את שתי הקבצים האלה. הראשון אנחנו מתקינים את R, דאבל קליק, וזה מתחיל לעבוד ולהתקין. עד שזה מפעיל לי, אני רוצה להסביר לכם בקצרה מה זה R, מה זה R Studio. אז R זה שפת R עצמו, זה אפשר להגיד מילון למחשב שידע להבין את הפקודות R, ו-R Studio שלנו זה הסביבת עבודה, שבה אנחנו עובדים שהיא יותר נוחה ממה שצריך. פה אנחנו מאשרים הכל ללא שינוי ומתחילה לנו התקנה. אז מה שאמרתי, R Studio זה הסביבת העבודה הנוחה שלנו, שאנחנו עובדים איתה. זה האינטרפייס, זה התוכנה עצמה. אז ממתינים קצת עד ההתקנה, זו התקנה די מהירה. עדיף לעשות את זה אחד אחד ולא להפעיל אותם במקביל. זהו, פיניש. וסיימנו, מתחילים עם R Studio. כן. מאשרים לו הכל. וזה מתחיל התקנה. טוב, אז זה סיים אצלי את ההתקנה. ההתקנה היא בערך בין דקה לשתיים, משהו די מהר. פיניש. זהו. התוכנות האלה מותקנות אצלנו במחשב. עכשיו מה אנחנו פותחים? על השולחן העבודה יש לנו את הסימן של R. זה לא זה. אנחנו הולכים ל-Start, ויש לנו משהו שרשום R Studio. זה דבר שאנחנו יכולים לגרור לפה, או למי שיש Windows 11, זה לפתוח פייל לוקיישן, ולשלוח את זה לדסקטופ. עכשיו איך אנחנו עושים את זה? Show more options, send to desktop. זהו, אז עכשיו יש לנו את ה-R Studio שלנו, מה שאנחנו מכירים מהקורסים הקודמים, קורס הקודם. פה בגדול אנחנו צריכים לבחור איזה מערכת הפעלה זה עובד לנו, או 64 ביט או 32 ביט. בגדול אתם רואים זה בחר לאוטומטי 64, כי אצלי זה 64. האוטו דטקט, לא צריך פה לשנות כלום. Next. והנה R Studio שלנו עובד. תודה רבה.